שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פשטידת בורקס גבינות. המצרכים הם כל מיני סוגי גבינות שיש בבית: גבינה צהובה, גבינה לבנה, גבינת קוטג', גבינת מוצרלה מרוסקת, כפית גבינת פרמיז'ן טחון, כף קמח, גרדה מלימון אחד, ביצה אחת, חצי כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, ביצה להברשה, סומסום לקישוט ובצק עלים. אופן ההכנה: את הגבינות הצהובות אני חותכת לחתיכות קטנות. אני שמה בקערה את הגבינה הצהובה, את הגבינה הלבנה, גבינת קוטג', את הגבינת מוצרלה, גבינת פרמיז'ן, קמח, גרדה מלימון, ביצה, מלח ופלפל שחור, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני פותחת את הבצק עלים וחותכת מהבצק בגודל התבנית ומניחה על תבנית האפייה עם נייר אפייה. אני שמה את המילוי על הבצק ומיישרת לשכבה אחידה ולא עד הקצוות. אני מורחת ביצה בקצוות כדי שהבצק העליון ידבק לבצק התחתון.
אני חותכת מהבצק בגודל התבנית ומניחה את הבצק על הגבינות ומהדקת מכל הצדדים. אני חותכת לאורך ולרוחב במרווחים שווים. אני שמה מעט קמח על החותך כדי שלא יידבק לבצק. אני מורחת מעל ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. מכניסה לתנור שחומר מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40 דקות, עד לצבע זהוב יפה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.